יגדל חיי וישתבח, נמצא ויהנה זמן סיועסוי, אחד ואין יחיד, כי יהודו, לעולם ולעם אין סוף, בלי אחדותו, אין לו דמוס הגוף, ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, קדמון לכל דבר, אשר נברא, ראשון ואין ראשית, לראשיתו, הינו אדון עולם, לכל נוצר, יורג גדול עשו, מלכוסוי, שפלו ועשוי, ניסונו, אלן שלו סגוסו בספרתו, לא קום בישראל כמו שאול, נביא ומביט את אמונתו. תורה סמס נוסד לימואל, היה נביאו נאמן ביסו, לא יחליף אוהל, ולא יעמיד אסון, ליעולמים, לזולתו. צופה ויודיע ששורנו, מביט לסוף דבר בקדמוסו, גומר איש חסד כמפעלוי, נוסן לראש רב כרישעסו, ישלח לקץ עמים משיחנו, לתוס מחקקי תשובוסו, מי שמחה יהיה ברוך הסתו, ברוך הדיין שם תהילה עשו.